שאני חושב, לא המון, אבל הייתי. אבל הערב אני החלטתי שאני מתאים את עצמי לנסיבות, כן? העולמיות והארציות, כן? ואז יש לי המון מה להגיד לכם. המון. מלא, בטן מלאה. אבל בגלל שהיום אם אתה אומר את מה שאתה חושב, זה בעיה. למה? כל אחד שם את זה איפה שהוא רוצה. אז אני כן יעביר לכם את מה שאני חושב בטלפתיה. בלילה בבית הכלא המחוזי, הרצל רב פקד מחייך חיוך נפסי. אבנר אומר, נכתוב חנינה, נשלח אותה מחר אל הנשיא של המדינה. בינתיים שרה השכנה ישנה במטבח, מתוך קופסת הקמח מבצבץ לו האקדח.